שינוי צבעים. טכניקת השינוי צבעים היא טכניקת מדיטציה ומטאפורה שעוזרת לנו להתגבר על כאב, על מתח, על תחושה פיזיולוגית לא נעימה, ומביאה אותנו למצב של שליטה, מצב של רוגע. שליטה במתח, שליטה בכאב. ולביצוע התרגיל אפשר לשבת בתנוחה נוחה, ולסרוק את הגוף. סריקת הגוף יכולה לעשות מכף רגל, לאט לאט, לעלות למעלה, להתמקד בגוף עד הראש. וסריקת הגוף היא טכניקת מדיטציה של התבוננות, התבוננות בגוף. ומשם אפשר להתמקד באיזשהו אזור בגוף, אזור שיש בו מתח, אי שקט, לחץ או כאב. ואפשר לצבוע את האזור הזה, את האזור הזה בצבע, בצבע שמסמל את המתח ואת הכאב. פשוט להתבונן בזה. ומשם אפשר לעבור לאזור בגוף שמרגיש מאוד מאוד שלב ורגוע. לא משנה היכן, אם זה בגב, בכפות הידיים, אולי בכפות הרגליים, ששם בדרך כלל אין מתח או כאב. אז כל מקום בגוף שמרגיש שלב ורגוע, אותו אפשר לצבוע בצבע שמסמל את הרוגע, את השלווה. ולהתבונן לכמה רגעים במקום זה. ולאט לאט אפשר להרגיש איך הצבע הזה שמסמל את הרוגע הולך ומתפשט לו בכל הגוף. מתפשט לו בכל הגוף. וצובע את המערכות בגוף, את האיברים, את הרקמות, אפילו את התאים. מתפשט בכל הגוף. הצבע הזה יש לו תכונות מרפאות ומרגיעות. מתפשט ועוזר לנו להירגע, מכניס למצב של שלווה ורוגע. אפשר גם לראות את הצבע שמסמל את המתח הולך ומתבהר לו, מתפזר לו, הולך ונעלם הוא מתרחק, הוא משתנה. והצבע שמסמל את הרוגע מחליף גם את הצבע שמסמל את המתח או את הכאב. ולאט לאט ישנה תחושה של שלווה, של רוגע, של הרפיה. תחושה של לא המתח או הכאב שלט בנו, אלא אנחנו שלטנו בו. אז לנשום
להרגיש את הרוגע הנעים. להתבונן בגוף. להרגיש איך הצבע הולך. הצבע הרגוע. הולך ונותן תחושה של שלווה והרפיה. אולי אפשר לדמיין שהצבע הזה עוטף, עוטף את הגוף. ונותן תחושה של ריפוי ורוגע. אז עוד מעט נסיים את החוויה. אני אספור מאחת עד חמש. וחמש אפשר לסיים. להרגיש את ההרפיה הנעימה. גם לאחר התרגיל. וחמש. נהיה בערנות מלאה. אך בערנות רגועה. אז אחת. ושתיים. שלוש. ארבע. וחמש.